תדעו לכם כלל גדול שכתב הבעל שם טוב ורבי נחמן מברסלב ועוד בספרי חסידות, שהיצר הרע יותר ממה שהוא רוצה את העבירות של האדם, הוא רוצה את הייאוש ואת הנפילה שאחר כך. וידוע כלל גדול בבעל שם טוב. לכן היה אחד מתלמידי הבעל שם טוב, היה שמו רבי יחזקאל מקוזמיר, שהוא לימד אותנו שגם אם אדם נפל, גם אם אדם נכשל באיזשהו דבר בעולם, לא ירדוף את עצמו, לא יחשוב על זה יותר מדי, לא יתעסק בזה יותר מדי, אלא ימשיך הלאה ויעבוד את השם בשמחה. והביא על זה משל, ותפיצו את המשל הזה בשביל עם ישראל. היה פעם אחת שני גנבים שהיה להם דרך לגנוב. איך הם היו גונבים? הם היו הולכים לשוק, היה נכנס הגנב הראשון לאיזה חנות, לוקח איזה חפץ ובורח. בינתיים המוכר היה רודף אחרי הגנב, אבל המוכר לא שם לב שיש עוד גנב. והגנב השני היה בא לחנות הריקה ולוקח מכל הבא ליד, כמה שהוא רוצה. עד שפעם אחת הם הגיעו לאיזה חנות, אבל היה שם מוכר חכם מאוד. הגנב הראשון נכנס, לקח איזה חפץ וברח. המוכר רצה לרדוף אחריו, כבר התחיל לרדוף אחריו. אבל אמר המוכר בליבו, אם אני ארדוף אחריו, החנות שלי תישאר ריקה. ומה יהיה על החנות שלי? לכן עדיף אני אשאר בחנות. ומה שהפסדתי, הפסדתי. ומה שהלך, הלך. אומר רבנו יחזקאל מקוזמיר, ככה בעבודת השם, יצר הרע יש לו שליחים, הוא שולח שליח ראשון להפיל את האדם. ואם האדם נפל, ואחר כך הוא רודף אחרי עצמו, אחרי המחשבות, אחרי הצער והייאוש, הוא משאיר את החנות שלו ריקה. בא השליח השני של היצר הרע ולוקח לו הכל, לוקח לו את השמחה, את התורה, את התפילה, את השלום בית, את הכל לוקח לו. אבל החכם נשאר בחנות, הכוונה נשאר בשמחה, נשאר בעבודת השם, ומה שהיה, השם מברך אתכם.